על הפסוק המיוחד בפרשת השבוע, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. כל המפרשים מביאים, מהו הדגש שהתורה מדגישה וארבע מאות איש עמו? הגאון הגדול החתם סופר מביא שבגמרא, בשס ובפוסקים, קודם כל בשס בבלי, בשס ירושלמי, אנחנו נפגשים בשם הזה 400 בעשרות מקרים, עשרות מעשיות, עשרות עובדות. אחת העובדות המפורסמות במסכת שבת בדף למד א' בסוגיה דהילל הזקן, שם כתוב ששתי אנשים התווכחו אחד עם השני מי יכול להצליח ללכת להקנית את הלל הזקן. ידוע שהלל היה צניע ומעלי וענוותן, היה קשה להוציא אותו מהשלווה שלו, מהשקט שלו. כמו שהגמרא אומרת, לעולם יהיה אדם ענוותן כהלל, ואל יהיה כפדן כשמאי. ידוע שהלל היה ענוותן וצניע ומעלי. והתווכחו בסכום כתובה. ידוע, כתובת בתולה זה 200 זוז. כתובת אלמנה או גרושה זה 100 זוז. אז אמר לו, במה אתה רוצה להתווכח? מי שמקנית אותו, מה אתה משלם? איזה כתובה? אמר לו, משלם כתובה הכי גדולה. כמה זה כתובה הכי גדולה? זה לא מה שאתה משלם היום, 500,000 שקל, והוא אומר לך 555,000, והוא אומר לך 1,999,000, אבל אם כן. זה כתובה, 200 זוז, זה הרבה כסף בזמנו. היום אנחנו בכתובות, 200 זוז, בר מעיקר כתובתה, כן? הכל בר מעיקר כתובתה. אז אמרנו, מי שיצליח להקנית, ישלם כתובת בתולה. מה זה כתובת בתולה? כתובה שבתולה, שזה 200 זוז. והלכו והקניתו את הלל הזקן, קראו לו הלל, הלל, איך אתה קורא? הנשיא של התורה, נשיא התורה. היום יש תוארים, הרב הגדול, הגאון הגדול, הלמדן המעולל, החריף ובקי, משנתו כוונקי, איש מן הרמתיים, רובט בין המשפטיים, בר מיננו תגיד את התואר הנכון, אם חיסר אחד מכוס הממניה, חמד על אצלן. הלל הזקן, לא חיפש שום תוארים, שום כלום, באו קראו לו מתחת הבניין, הלל, מה זה חבר שלך מהשכונה, כן? נשיא התורה, הלל הזקן, נשיא התורה, אומר רבנו הרי בשאר הגלגולים, הלל נשמתו של משה רבנו. הלל, הלל, מה זה הלל? קורא לו כן ויוצא הלל, כן, מה נעים, מה אתם רוצים? מה אני אעזור לכם? ישאלו אותו שאלות שמכעיסות, וענה להם בנחת רוח. ענה להם בנחת רוח, אמר לו, חביבי, אתה משלם לי שתי כתובות. מה זה שתי כתובות? כתובה ועוד כתובה, כמה זה? 400. אז הנה, עוד ראייה מהשס, כן? עוד ראייה מהשס, שהכוח, וגם הולך לקראתך, ו400 איש, עמו. הנה 400 בשס במסכת שבת, או בגמרא בברכות דף כף. הגמרא מספרת שיום אחד רבדה ברעבה עבר, וראה איזה אישה אחת הולכת עם כובע אדום. זה לא היום בזמננו שאישה שלא הולכת בצניעות, מישהו יסתפק אם להגיד לה, הוא יפחד מאיזה תביעה. לא, בזמנה, מה זאת הולכת? כובע אדום? כובע אדום זה כובע של פריצות. כובע אדום זה כובע חמור. זה מטעה, זה מכשיל את הרבים. הלך, מה עשה רבדה ברעבה? הלך וקרא לה את הכובע. תנה, קרא לה את הכובע. קרא לה את הכובע, לקחה אותו לבית דין. חצופה. לקחה אותו לבית דין, טבעו אותו, חייבו אותו לשלם 400. מה זה 400? 350, 380, 20 פעמים חי, 360, 400. עוד הפעם עצינו. שאלו אותה למה, 400 אמר, חבל. מתון, מתון, שוויה נפשיה. זאת אומרת, אם לדוגמה הייתי מתונה, והייתי אומרת, כן, אני אחליף את הכובע, המכילה, טעיתי, שגיתי, הייתי מונעת שאני לא אתחייב לשלם, שאני לא אתחייב על 400 זוז. הנה, מכאן אנחנו רואים עוד מושג של 400. אומר רבנו הרי הקדוש, 400 שכתוב אצל המלאכים, זה כנגד 400 כוחות טומאה. יש עוד גמרא במסכת ברכות בדף נון א', בדין כוס של ברכה, אין כאן המקום להאריך. מוצאי שבת. מוצאי שבת,
אנחנו פותחים את ההבדלה ואומרים, אליהו הנביא זכו לטוב, אליהו הנביא זכו לטוב, עולה גמטריה 400, כנגד 400 כוחות טומאה. אנחנו אוכלים סנפיר וקסקסת בדג טהור, יש מצווה לאכול דגים בערב שבת, מצווה לאכול דגים בשבת בבוקר, מצווה לאכול דגים בסעודה שלישית, למה דווקא דגים? אומר רב, קסקסת גמטריה 3 כנגד סעודה ראשונה, כנגד סעודה שנייה, כנגד סעודה שלישית. קסקסת עולה גמטריה 400. לבטל 400 כוחות טומאה. סנפיר עולה גמטריה 400. כנגד סימני הטהרה שיש בדג. לבטל 400 כוחות טומאה. אומר הגאון הגדול, המגלה עמוקות. הנה מה טוב ומה נעים. מוצאי שבת, מיד לאחר ההבדלה, שקוראים, ויתן לך אלוהים מטל השמיים. ומשמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, טוב לקרוא פרשת וישלח יעקב מלאכים, כמנהגנו, מנהגנו כל מוצאי שבת, לקרוא עלייה ראשונה של פרשת וישלח יעקב מלאכים. כותב הרב, הוא בדוק ומנוסה להצלחה, הוא בדוק ומנוסה לזרע של קיימה, הוא בדוק ומנוסה לבטל 400 כוחות טומאה. זה המנהג שאתם רואים, סידורי המערב, היינו נוהגים במערב לקרוא, פרשת וישלח יעקב מלאכים, מקורו בדברי הגאון הגדול, בעל המגלה עמוקות. כך כתב הגאון הרב סגולת ישראל, כך הביא הגאון רבי חיים פלאג'י. כמה חשוב ועצום לקרוא את פרשת וישלח יעקב כל מוצאי שבת מיד לאחר ההבדלה. ובפרט בבית, ובפרט שזה מביא ברכה והצלחה. לפני אמירת, התקינו סעודתה דמאמנותה. יעקב אבינו היה איש אמת. יעקב אבינו, כשאדם הולך עם האמת, הוא מבטל את כל כוחות הטומאה. יש בגמרא חולין בדף קכ"ז עמוד ב'. הגמרא אומרת, תיאבה אושפיזך, ניהלך. הגמרא אומרת, צריך להיזהר מאושפיזים. מה זה אושפיזים? לפעמים בן אדם רואה אותך, אתה בן אדם טוב, אני אלווה אותך. בוא אני אלווה אותך לפה. לך תדע מה הוא מתכוון בזה שהוא רוצה ללוות אותך. הוא יכול ללוות אותך עד מקום מסוים, ואחר כך אגיד לך, אחי, תעשה לי איזה טובה. א', ב', ג', הוא אומר, טוב, הוא ליווה אותי, אני לא אעשה לו טובה. הוא אומר, אבל למה אנחנו קוראים במוצאי שבת, וישלח יעקב מלאכים? יעקב היה יש אמת. אצל יעקב קראנו פרשה שעברה, והיו העטופים ללבן, והקשורים ליעקב. כשמדובר בלבן, והיו העטופים, לבן זה עטיפה, זה רק כלפי חוץ. יעקב שאומר איזה משהו, הוא אומר את זה בפה שלו, אבל יחד, הפה והלב ביחד, והקשורים ליעקב. אין אחד בפה ואחד בלב. צריך להיזהר מהעטופים. והיו העטופים. כל מי שעוטף צריך להיזהר מהעטיפות. היום גם כשבן אדם אומר לך שלום, אתה צריך להיזהר בשלום הזה. אתה לא יודע מה מסתתר תחת השלום הזה. אתה לא יכול לדעת איזה גנות שמשמור ויציל, איזה סכנה יכולה להסתתר. וזה מה שהתכוון גם יעקב בפרשת השבוע. אצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. כפי שהזכרתי בהרחבה השבוע, בתוספת לדברים שאמרתי, הוא מצווה להביא מן החדש. אצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. למה? כמה אחים היה ליעקב? הוא היה משפחת מרובת ילדים? לא. יעקב היה לו סך הכל עוד אח אחד שקראו לו עשיו. אז זה שיאמר אצילני נא מיד אחי. מה זה מיד עשיו? או אחי, או עשיו. כן, יש פה בעיה. עשיו היה בגדר והיו העטופים. הייתה לו, היה לו כמה עטיפות. הוא יכול לבוא אליך פעם כמו אדמור. כל מיני שאלות בהלכה. יכול לשאול לך שאלות על פי הקבלה. איך מחמירים פה. מה אתה מחמיר? על מי אתה רוצה להחמיר? על מי אתה מחפש להחמיר? תעשה רק מה שכתוב בשולחן ערוך. אני שומע אנשים רוצים לעשות חומרות וחומרות וחומרות. הולכים גבוהה גבוהה, שם ישמור ויצא, אחר כך יצא עתק מפיהם, רחמנא ליצלן. למה? כי לא הולכים לפי האמת. אדם צריך ללמוד, לשאוף, להיות אמיתי בינו לבין עצמו. מידת האמת. יש במרן, בהלכות שבועות, מרן פוסק בשבוע בעינן הלכה, פיו וליבו שווים. אם הפה לא שווה, שם ישמור ויציל. לא בחינם כתוב אצל יעקב, מה שלא נאמר אצל אברהם, ומה שלא נאמר אצל יצחק. אצל יעקב כתוב, תיתן אמת, אמת ליעקב, חסד לאברהם. זאת אומרת שמידת האמת היא לא פשוטה.
מידת האמת צריכה להיות כל כך אמיתית, מידת האמת צריכה להיות כל כך אמיתית, שאדם צריך להיות כל כך נקי מהקדוש ברוך הוא, במחשבה, לא בדיבור. במחשבה, לא בדיבור. זכור אני באיזה פסק הלכה, דיברתי עם אחד מהדיינים פה באשדוד, באיזה עניין, איזה 3 שנים היה לי איזה הרכב שישבתי בו בצרפת, בנושא ממזירות, ברוך השם, הגענו למצב שברוך השם אפשר להתיר, ואז בא אליי האבא הלא ביולוגי של הילדה. ואז הוא אמר לי, הרב, תודה רבה ותודה רבה, והוא הכין איזה תרומה, הכין והיו העטופים, כן? אמרתי לו, מה זה? אמר לי, לא, זה לכבודו. אמרתי לו, זה, תשמע, אם אתה לא מוריד את זה מפה עכשיו, אני מבטל את כל הפסק. לא, לא התקרמתי, שום דבר, מילה אחת לא. או זה או זה, תבחר לך. אמרתי לו, ואני לא רוצה לראות ממך שום תרומה, מאתה ועד עולם, כלום. שחס ושלום, לא יהיה טבוע וטבול במחשבות שלנו, בר מינן, אולי היה לי איזה צד להתיר בגלל איזה צד חלילה וחס, בר מינן, של חוט השערה, בשביל שאולי זה יגיע אלינו בדרך עקיפה, רחמן על הסתם. תיתן אמת ליעקב. זה והיו העטופים ללבן, והקשורים ליעקב. העטופים הם הכי מסוכנים. תיזהר מהעטופים. לא בחינם הגמרא אומרת כבדהו וחשדהו. וזה הסיבה שאנחנו קוראים במוצאי שבת. מיד לאחר ההבדלה ויתן לך אלוקים איתה לשמיים, קוראים שם סימני ופסוקי הצלחה. יש תפילת רבי לוי יצחק מוורדיצ'וב, אלוקי אברהם, שמור את עמך ישראל, כן, הצילי מכל רע ועוד כהנה. ואז מוסיפים בסוף, תדקדקו בזה רבותה, הזכרתי את זה שנה שעברה, תדקדקו בזה. להזכיר לציבור היקר, וישלח יעקב, רבים לא זוכים לדבר על הנקודות האלה, וישלח יעקב מלאכים, ככה מתוקן בסידור ליבורנו, סידור תפילת החודש מפורסם, מוצאי שבת, לאחר הבדלה, קוראים עלייה ראשונה של וישלח יעקב מלאכים, אומר הרב, הוא יפה וגדול ועצום, לחזק את מידת האמת שבנו, שאנחנו חס ושלום לא נשקר את עצמנו, לא את אחרים, פעמים האדם, בעוונות הרבים, כמו שהגמרא אומרת, בברכות בדף זין עמוד א', מה תכליתו של בדאי? בדאי זה שקרן. מה תכליתו של בדאי? שהוא מאמין לשקרים שלו, אחמד הליצלן. אומר רבנו הארי בשער הדרוש, כמדומני בדף למד ג', אומר שקר, כותבים שין קוף רש. שין במלא זה שין יוד נון. האות האמצעית זה אות יוד. קוף, כותבים במילוי, קוף וואו פי. האות האמצעית אות וו. רש של שקר במילוי, זה רש יוד שין, האות האמצעית זה אות יוד. שם הוויה ברוך הוא, מדבר שקר תרחק. ברגע שאדם משקר, השכינה בורחת ממנו. השכינה בורחת ממנו. בסוף דבר, הכל נשמע. לכן, אומר הרב, כמה אדם צריך לדעת להיות דבק במידת האמת, רחמן על איתנו, לברוח מהשקר. כמו שדוד המלך אומר על הפסוק בתהילים, אמת מארץ תצמח. וצדק משמיים נשקף. גם אדוני ייתן הטוב וארצנו תיתן יבולה. מתי האמת יכול לצמוח? כשקוברים את השקר. כן? אמת, איך יכולה לצמוח מהארץ? איך אמת מארץ תצמח? בתנאי שאתה קובר את כל השקר. את תשקר את עצמך. לכן קוראים במידת יעקב אבינו כל מוצאי שבת. וישלח יעקב מלאכים. וגם הולך לקראת אחד ו-400 איש עמו, את ה-400 כוחות תאומה שקיימים בעולם, צריכים לדעת לבטל אותם. ולכן, בעשרות מדרשים, בילקוט שמעוני, במדרש רבה, ילקוט הראובני, ילקוט החמד, בספרה, בספרי, במחילתה, תסתכלו כל המדרשים, 400. מספרים יוצא, גמטריה 400. מה קרה? מה יש ב-400 הזה, כן? 400? כנגד 400 תומה. הסוד, היסוד שלו, פרשת וישלח. הסוד, היסוד שלו, פרשת וישלח. וגם הולך לקראת אחד ו-400 איש עמו. שבעזרת השם, בורא עולם יזכה אותנו, לבטל מעלינו כל כוחות התומה שבתומה. הצד הרע שביצר הרע. ברוך אדוני לעולם, קדיש על ישראל וכבוד. על הפסוק המיוחד בפרשת